פרשת השבוע, השבת הזאת, אנחנו נקרא עוד פרשה עצובה. חוץ מפרשה קודם, פרשת המרגלים עצובה, גם פרשת קורח עצובה מאוד. לראות איך אנשים גדולים שהגיעו לדרגות שאי אפשר לתאר, שקורח שהיה בעל רוח הקודש מנושא אהרון, לאן ידרדר ודרדר אחרים עמו, לאן אשתו דרדרה אותו. לראות, רבותיי, כמה קשה לעבוד כדי לקנות תורה ומצוות ומעשים טובים, וכמה קל ברגע אחד לאבד את הכל. את מגדלי התאומים לקח, אני משער, המון המון שנים לבנות, אבל להוריד אותם זה היה כמה שניות ואין כלום. גמרא אומרת על הפסוק, לא יערכנה זהב וזכוכית. דברי תורה קשים לקנותם ככלי זהב, ונוחים לאבדם ככלי זכוכית. זאת אומרת, לקנות זהב זה מאוד קשה, צריך הרבה כסף. כלי זכוכית אין יותר קל מהם לאבד אותם. שנייה אחת עזבת, אין כלום. שנייה אחת לא נשאר שום דבר. תעיף עיניך בו ועינינו. רגע אחד אין כלום. זאת אומרת, אדם יכול לעמול, לעמול, לעמול שנים, וברגע אחד, עירום ועריה. כמה זה מפחיד, כמה זה תובע, כמה זה דורש מאיתנו. כמה אדם צריך להיות ערוך ודרוך ולהיות חזק. במה מתחזקים? על ידי שאדם לומד מוסר. לומד מוסר בספרי המוסר, בדרשות שאדם שומע, אז הוא יכול לקבל. לקבל הבנות, לקבל תובנות, לקבל דברים מההיסטוריה. מאנשים שהיו לפניו, חכם לומד מניסיונם של אחרים, והטיפס אפילו מניסיונות עצמו אינו לומד. מי שרוצה להיות חכם צריך לדעת תמיד להתבונן בהיסטוריה, דווקא הרחוקה, אפילו הקרובה. אפילו אתה יכול לראות בממשלה אנשים טיפשים, כל אחד חוזר על הטעויות של האחר, כל אחד בטוח שלא, זה לא יקרה, הוא יהיה הכי חכם, והוא מדרדר את העולם עוד ועוד למטה למטה עד לתהום, וכל אחד עושה את אותם טעויות, וכולם חוזרים, וכל אחד אומר, אל תדאג, אני, אל תדאג. מה אל תדאג? מה לא לדאוג? אתה עושה את אותה טעות. אתה עושה בדיוק את אותם שגיאות. מה חשבת שיקרה? שמה? שפתאום משהו ישתנה בבריאה, במציאות? הרי יש לכל דבר היגיון ושכל. אבל אדם שחי בלי תורה לא יחפוץ כסיל תבונה, הוא לא רוצה תבונה, הוא לא רוצה חוכמה, הוא לא רוצה להבין, הוא רוצה לחיות דרך שבא לו, כי אם בהתגלות ליבו בא לו לעשות מה שהוא רוצה, הוא לא רוצה ללמוד. רבותיי, בהיסטוריה של העולם כולו, מבריאת העולם עד היום, אנשים הולכים וחוזרים. פתי ממש פתאים עברו ונענשו, חוזרים על אותם שגיאות ואותם טעויות. ומי שמסתכל בספר מלכים או בשופטים משתגע, עוד מלך ועוד מלך ועוד שופט ועוד אחד, ואותם עבודה זרה ואותה... בואי נע, די, אבל ראית מה קרה להו ולהו ולהו ואבא שלך, ואתה חוזר אותו דבר. מה השכל? מה הסיכוי שלך להצליח? הרי השם מבטיח והנביאים מדברים איתם, אין לי מי לדבר. אז אנחנו רואים את זה, וואו, איזה לא נורמלי, איך הם לא? תגיד לי, והיום? גדולי תורה, תלמידי חכמים שמדברים, זה לא כמו הנביאים של זמנה? מה זה משנה, נביא, לא נביא? אז היה דרגת נבואה, היום יש תלמידי חכמים שהם מעבירים את הקול של הנביאים שדיברו אז. והם דיברו אלינו, והגמרא במסכת מגילה אומרת, שתדע לך, שבאמת כמות הנביאים שהיו בעם ישראל, זה כפליים מיוצא מצרים. כמה יצאו מצרים? 600 אלף? 1,200,000 נביאים. אתם יודעים מה זה? נו, אז כמה יש לנו באמת? 48 נביאים עם חטא נביאים וחטא נביאות. 48 נביאים, 8 נביאות. איפה כולם? איפה כולם 1,200,000? למה אין לנו שום מזכור מהנבואות שלהם? אומרת הגמרא, דע לך, כל נבואה שנכתבה בתוך ספרי הנביאים, זה נבואה שיש לה המשכיות לדורות. היא מדברת גם אלינו. אם אין לה משהו שקשור אלינו, אין מה לכתוב אותה, לא כתבו אותה. זאת אומרת, הנביאים דיברו אז עלינו. וביד הנביאים אדמה. רבותיי, ואנשים שומעים, ואנשים רואים, ואתם חושבים שהליברמן הזה לא ראה מה קרה בהיסטוריה, אלה שנלחמו בדת. לא ראה. והכי מצחיק, שמעתי, תבח שמו לה, אתמול בלילה אמרתי, ברוך שעקר עבודה זרה מארצנו. אמרו לי שהממשלה נפלה.
אבל הם רשעים גדולים. הם ידעו שעוד רגע הממשלה נופלת, אז הם עשו שבילי, אנחנו לוקחים אחריות ומפרקים את הממשלה, להגיד שהם אחראים. אתם מבינים איך זה עובד? הם ידעו שזה ייפול, רק לא, אנחנו, ושמעתי שמישהו אמר לי, אני לא שמעתי כלום אתמול, שום דבר, בכלל לא שמעתי חדשות, לא כלום. אבל מישהו אמר לי, אומר לי, שבנט אמר שהוא יודע שהוא עשה הכל לשם שמיים. איך העולם הזה מצחיק. גם קורח היה ידע שהוא עושה לשם שמיים. ואתם תדעו לכם, אם ראית רשע ותירץ עמו, ואם מנעפים חלקך, אומר דוד המלך בתהילים. אם ראית רשע, אם אתה רואה רשע, ותירץ עמו. כל רשע אומר הבעל שם טוב, תירץ עמו, תירוצו עמו. יש לו תירוץ. יש לו מה להגיד. יש לו מה לחפות על עצמו. טיפש. מה אתה מקשקש? מה, אתה בא לתת לי תשובה? אני לא צריך את התשובות. אתה הולך לדבר איתו, ולא לפניו חנף יבוא. דובר שקרים לא יקון לנגד עיניו. עם מי אתה חושב שאתה הולך להתדיין איתי? עם ההוא? לא. עם בורא עולם. שם אין שם לא מסו פנים ולא מגח שוחד, ולא לפניו חנף יבוא. כל חקר בכיתות שלא מקבלו פני שכינה, חשמל ראשי תיבות שניים. דנים אותם כנראה על כיסא חשמל, חנפים, שקרנים, מספרי לשון הרב וליצנים. כל אלה עפים. אז מה אתה בא? למי לבלבל את השכל? לשם שמיים נלחמת בישיבות? לשם שמיים נלחמת בכשרות? לשם שמיים נלחמת בכותל המערבי? על מי אתה מדבר? על מי אתה מקשקש? הולך לי עם כיפה, תזרוק אותה לים. מי צריך את הכיפה שלך? למה אתה עובד על כולם? אתה לא דתי, אתה אין לך כלום. אתה אפילו לא יהודי, אמא שלך לא התגיירה, אמא שלך גויה. אתה אפילו גויה, אפילו לא יהודי אתה לא. מה אתה מבלבל לנו את המוח? מה אנשים מוכרים לנו תותים ריקובים, כבשפים את השכל, ואנשים אוכלים את השטויות שלהם בלי טעם לריח? רבותיי, ההיסטוריה חוזרת. זה חוזר בכל דור, בצורה של בנט, בצורה של לפיד, בצורה של יוסי שריד, שולמית אלוני. לא משנה, השמות מתחלפים, אבל זה אותו דבר. אותה גברת בשינוי הדרת, היום קוראים לו יוסי, מחר קוראים לו תומי, מחר קוראים לו יאיר, ומחרתיים קוראים לו, אני יודע מה, בנט. מה זה משנה מי? אין יראת אלוקים במקום והרגוני. ותדע לך, כשהוא יהרוג אותך, יש לו סיבה. אתם חושבים שלגרמנים, ימח שמם, לא היה סיבה שמסבירים את עצמם מה הם הרוגים את היהודים? הם רוצים לתאר את העולם. הגזע הארי. מה? נשמע לך? לך זה לא נשמע, להם זה נשמע מאוד טוב. זה להם נשמע מאוד טוב. המחבלים, אתם חושבים שיהיה להם אג'נדה? אתם לא בטוחים שהם עושים את הדבר הכי טוב? הם בטוחים שהם הולכים לגן עדן? אחרי קטע הוא נהרג, הוא מגיע לשם, מתגנים אותו, מתגנים אותו, הוא מטומטם, איזה גן עדן, מתגנים אותו. אין גיהנום יותר גדול מאלה שפגעו בעם ישראל, כך אמרה מסכת גיטין. זאת אומרת, החורבן הזה של הבלבולים האלה שאנשים חיים בהם והולכים בחושך ורשעים בחושך ידמו. הם חיים בתוך חושך, מחשך מעשיהם. הגמרא אומרת על הפסוק, תשת חושך ויהי לילה, בוא תרמוס כל חיית ויער. תשת חושך ויהי לילה, איך שנהיה הלילה? חיות יוצאות, צימת לטרף. כל הטבע חי בלילה. ביום תראה את האריות יושנים, כולם ישנים, צייד בלילה. יש להם בעיה עם חושך? יש להם עיניים ש... הם רואים בחושך יותר טוב מה שאתה רואה באור. מה שאתה רואה באור, הם רואים יותר טוב ממך בחושך. אבל אומרת הגמרא, כן, זו המשמעות הפשוטה. אומרת הגמרא, תשת חושך ויהי לילה, בוא תרמוס כל חיית ויער. מי זה חיית ויער? אלו הרשעים שחייהם בחושך, בלילה. חורבן העולם. רשע, חושך. תן לו חושך. הוא נהנה מהחושך. הוא נהנה מהאי-וודאות. אל תסגע אותי. אל תראה לי את האמת. הרי אם אני אבוא ואמר, ואומר לו מוסר, אם אני אבוא לבית אבלים, אז יש כאלה ששומעים. יש כאלה חצי שומעים. ויש כאלה, איך שהם רואים רב, הם מתחילים להזיע, ונהיה להם פריחה בגוף. הם מקבלים עצבים, יוצאים החוצה. למה? הדתיים האלה, מה הם באים לבלבל את המוח? למה לבלבל את המוח? הוא אומר דברים, תקשיב, מתאים לך, תקנה. לא מתאים לך, אל תקנה. תקשיב, מה אכפת לך? לא, אני לא שומע אותם. האמן לי, שמה נכנס לשם קאדי, אני שם נכנס שם קומר, לא משנה מי, הוא היה מקשיב לו. מה הבעיה שלך? רק זה מראה כמה זה אמת. אתה מפחד מהאמת. פחדן, זה מה שאתה. תקשיב, יש לך מה לענות? תשמע. אמרתי לכם מה אמר הרב שבדרון עליו השלום בזמנו. הוא אמר, תראה, בן אדם
שהם חיים בחושך. הוא אומר, תראה, כשאתה נכנס לחדר ואנשים רואים סרט, אתם יודעים איך עושים סרט? סוגרים את כל האורות, מדליקים את המקרן, ויש תמונה על הקיר ורואים סרט, ויש גם את הקול, נוע, גם קול וגם נוע, כן? יש גם קול וגם תנועה. ואז פעם שאני, פעם היו סרטים, לא היה קול, היה רק רואים סרט, אני לא מבין כלום. כל הסרטות של החתונות של החיות שלי, סרטות בלי קול. איפה היה קול אז? איזה, אין קול ונוענה ואין קשב. תראו את החתונה, איזה יופי. וכמה היה אורך של הסרט? רבע שעה גג. היום, מיום שהם נולדו, עד גיל 90 מראים לך את כל הסרט. 900 שנה. זה מעריך איך הוא הלך ואיך הוא בא ומנגינה ושומעים ורואים ועד תשאל. עוד מעט יעשו גם כמו הקולנוע הזה שמשפריץ עליך מים, שתרגיש גם מה יהיה בחופה, גם זה יצא עוד מעט. לאט לאט. רבותיי, יושבים בסרט. מה כל הכוח של הסרט? חושך. כדי לראות סרט חייבים חושך. אז מה עושים? מורדים את השלטרים ורשום לסרט. נכנס חכם אחד באמצע הסרט, מרים את האורות. מה אתם שוגע? אין עוד שבע חושך. תחבר מהר! אנחנו נמצא בטח, שוגע! סומצאו! תראו, מה אני? תתלי, תחבר! כולם צוחים, מה קרה? קלקלת להם את הסרט. זאת אומרת, כדי לראות סרט, סרט חושך. אמר הרב שבדרון, עליו השלום, שרב בא ומדבר ומחזק, הוא מדליק לאנשים את האור. התורה נקראת אור. פתאום מראה להם את האמת. תראו לפעמים את הסרט! תסגור את זה! תעוף מפה! ידוש! אח שלי, תפסיק לחיות בסרט, טמבל. מישהו בא והעיר לך ואמר לך את האמת. מה אתה מחפר? אתה ראש לך בחול כמו בת יענה. זו האמת, מה שהוא אמר. קבל את האמת, מישהו אמר, לא, זה מקלקל לי את הכל. אתה חי בקלקול. בא מישהו והעיר לך את הדרך. קבל אותה. קבל את האמת ממי שאמרה. רבותיי, אדם אוהב לעמוד על שלו, לעמוד על שתי רגליים אחוריות ולהגיד לא. מה פתאום? אני לא מוכן לשמוע, אני לא מוכן לשבת איתך, אני לא מוכן לדבר. זה החורבן הכי גדול. שיש הידברות, שיושבים ביחד, שדנים, מגיעים לעמק שווה. שיורים זה מפה וזה משם, זה נגמר במלחמה. מחלוקת, השורש שלה מלחמה. אומר המדם מדרש, מחלוקת אותיות חלק מוות. זה חלק המוות בעולם. חלקו של המוות, בר מינן זה מביא מוות לעולם. ולא מצאנו, אומרים חז"ל, מקום שהקדוש ברוך הוא לקח קטנים וגדולים ואנדרלמוסיה באה לעולם כמו שבמחלוקת, שכשבלעה פתחה אדמה את פיה ובלעה את קורח, היא בלעה אפילו תינוקות בני יומן. כי כשיש מחלוקת לא נשאר כלום. קורח לא רצה לשבת עם משה רבנו. ויקח קורח בן יצהר בן קהת בן לוי ודתן ואבירם בן אליה ואהרן בן פלת בן נרי ראובן. ויקום לפני משה ואנשים בני ישראל 50 ו-200 נשיאי עדה. קריה מועד אנשי שם, אי אפשר לתאר. ויקהלו על משה ועל אהרון. ואמרו להם רב לכם. ככל העדה כולם קדושים ובטוחם אדוני. ומדוע תתנשאו על קהל אדוני? להגיד למשה ואהרון שאמרו ואנחנו מה הענבים האלה תתנשאו? וישמע משה ויפול על פניו. וידבר אל קורח ולכל דתו לאמור, בוקר ויודע אדוני את אשר אלוהו ואת הקדוש ויקריב אליו, את אשר יבחר ויקריב אליו, זאת עשו, קחו לכם מחתות, קורח וכל הטוב, תנו בהם אש, ולכו לרבותיי, כל הסיפור שהם דתן ואבירם, שיצאו ניצבים פתח העוליהם בחירופים וגידופים על משה רבנו, אימאלה, משה רבנו קורא לכם את הים, עושה את המכות במצרים, מוציא אתכם ממצרים, קורא לכם את הים, עולה לשמיים, 120 יום נמצא עם השם, לחם לא אכל ומים לא שתה, מביא לכם תורה, בזכותו יש מן, בזכותו יש ענני כבוד, בזכותו יש בעירה של מרים, כל השלוש אומרת הגמרא בזכות משה רבנו בסוף היום. להכחיד את שלושת הרועים בירח אחד, הגמרא אומרת, מה? שלושת הרועים בירח אחד? איך יכול להיות? אהרון נפטר באב. משה רבנו בזין, איפה ראית? כל אחד נפטר בתאריך אחר. איפה ראית ששלושת הרועים, גם משה, גם אהרון וגם מרים, מתו בחודש אחד? אומרת הגמרא, אלא כשמתה מרים, הלכה הבאר, הרי הבאר הייתה בזכות מרים. העננים היו בזכות אהרון הכהן, שהוא היה עושה שלום, אוהב שלום, רודף שלום, עננים, ענני כבוד זה רמז לשלום. פורס עלינו סוכת שלומך. בעירה של מרים, בעירה של מרים, באה בזכות מרים הנביאה.
והמן ירד בזכות משה רבנו. נפטרה מרים, הלכה הבאר. איך כתוב שם? ותמות מרים ולא היה מים לעדה לשתות. אומרים חז"ל, משום תמות מרים, לא היה מים לעדה, הלכה הבאר. אבל חזרה עוד פעם בזכות משה. נפטר אהרון, הלכו ענני כבוד. וחזרו בזכות משה. נמצא שעכשיו משה נמצא, אין אהרון ואין מרים, ויש גם עננים, גם באר, וגם מן. עננים, באר, מן. איזה יופי. באר, עננים, מן, זה בעם. שתבח שם אולי, זה חברה בעם זה. יפה. אוקיי. נפטר משה, כל השלושה נעלמו. גם העננים, גם הבאר, וגם המן. והכחיד את שלושת ההורים בחודש אחד זה משה רבנו, כשהוא נפטר הכל הלך, זה כאילו כל שלושתם מתו מכה. משה רבנו, שבזכותו אתם אוכלים מן, שותים בעירה של מרים, יש לכם מענני כבוד, יש לכם הגנה והצלה, מדוע תתנסו? משה רבנו מנסה לדבר עם קורח, וזה השיטה של בעלי הפלגנים, בעלי המחלוקת. הם לא מוכנים לשבת יחד לשולחן אחד. מי זה הפלגנים היום בימינו רבותיי? כל בעלי התקשורת. מה הם עושים? רק בכך חריב יריב בעם. מי שהם רוצים הם מעלים על נס, לא משנה שזה יהיה ריק, פוחז, רשע, ערור, שונא את העם שלו, נלחם בהם, כמו שאנחנו רואים היום, כל הפשעים שעשה השמאל, מילה אחת התקשורת לא אמרה נגדם. דברים טובים, מה שלא משלו יהיה, מצד של החרדים מכל, הם יורדים עליהם יום ולילה. תראה את הפלגנים האלה, הם יסכימו פעם אחת לשבת בשולחן אחד, הם יסכימו פעם אחת להביא רב לתוכנית בטלוויזיה, לשבת אחד מול אחד ולהילחם עם מישהו, לעשות איזה עימות? בחיים לא. אני ספרתי לכם פעם, השיעור הזה פה כבר כמעט 30 שנה. יום אחד באו לי פה שתי בחורים, יום שלישי, כבוד הרב, לפני השיעור. קוראים לי, לא זוכר, אחד פיני, אחד, לא יודע, אחד, כבוד הרב, אנחנו מתוכנית בולדוג בטלוויזיה. בולדוג, אני יודע שזה כלב. אמר לי, כן, זה תוכל... אוקיי, בולדוג. כן, מה אתם רוצים? אנחנו יודעים שהנוער מאוד אוהב אותך וכו' וכו', ואתה מאוד מפורסם, וזה, אנחנו רוצים לעשות לך תוכנית בטלוויזיה. אתה יודע מה זה אומר? כן, שזה, אתה תדבר. אמרתי לו, ואיפה זה יהיה? הוא אומר לי, פה. אמרתי לו, מה? רגע, זה שידור חי או שאתה עושה אחר כך? לא, אנחנו... מאיזה... אמרתי לו, חמודי, נעים להכיר אתכם. שם ישמור אתכם, תתכם ובכם מעתה ועד עולם, אבל אני בחיים לא. אני מוכן? שידור חיים. אמרו לי, לא, זה נגד ההוראות. אמרתי לו, אתה רוצה שאני אסביר לך משהו באוזן? אמרתי, כן. אמרתי, אתה מה זה נגד ההוראות? כי ההוראות הם... בוודאי שהטלוויזיה לא רוצה אותי בשביל להחזיר בתשובה. הם רוצים לצחוק עליי, אז מה הם עושים? הם יחתכו איך שהם ישפצו את זה איך שהם רוצים, ויראו דברים שנוח להם. אבל אם זה שידור חיים, הם לא יכולים לעשות את זה. אז מזה הם מפחדים. אמרתי לו, תגיד להם, שאם רוצים שידור חי, אני אבוא. אחד הלך, השני הלך והוא חזר. בלי כבוד הרב, אני פחד, אל תקפיד עליי. שלא תקפיד עליי, אני פחד מרבנים. אני אגיד לך את האמת, הרב, אסור לי להגיד את זה, אבל אל תגיד שאני אמרתי. צודק, 100%. אני אומר לך, זה אמת, מה שאמרת בדיוק אחד עליך. הם יתנו פעם למישהו באמת לשבת מול שולחן, הרי אני יכול לעשות ממנו אבק. אני באמת אביא דברים שכן כתובים וכן ברורים, ותביא אותי, תביא, אני עוד כלום, אני יכול להביא לך את הרב זמיר כהן, אם רוצים באמת ללכת על קטע של אבולוציה, בלבולציה, אינסטלציה, אינפלציה, כל הצציה בסוף, הוא יישב איתם, הוא יראה להם שהם לא שווים לירה, הוא יעשה מהם אבק. אתם תראו את הספרים שלו, מה הוא עושה, אבק הוא יכול לעשות, תביאו את הרב נויגרשל, אבק הם יעשו מהם, תביאו את הרב אהרון לוי. אנשים שיש להם יד ורגל בתוך המדע, אבק הם יעשו מהם. הם יעיזו לעשות לעצמם, לראות לעצמם ברגליים? בחיים לא. והם יביאו כבר מזה רב, איזה רב הם מביאים? זה לא רב. זה ערב רב. הוא בערב לפני הרב. הוא בא, כן, אתם יודעים, אתם צודקים. זה הרב אמר בטלוויזיה. איזה רב הולך לטלוויזיה? תגיד לי, אתה. הם יתנו לרב נורמלי להיות בטלוויזיה, באמת. פעם שאומרים לי, יש ברדיו תוכנית עם רב, רב רדיו חילוני. זה רב אחד, הוא אומר עתידות, הוא מקובל. הוא מקופל. היה איזה אחד, אני לא אזכיר את שמו, בטח אתם בטוח הכרתם אותו. הוא היה מככב הכי חזק, הכי חזק מכולם. פה ביהוד, לא רחוק, פה. אתם מכירים את ימואל אהרון? יש לו גיס, קוראים לו חיים. חיים אומר לי, הרב,
אני הייתי המאבטח של האיש הזה. הוא אמר לי, הרב, תשמעו מקובל. הוא עולה לאנשים תשובות, תעשה ככה, ואני רואה, וואו, אני רואה ככה, ואני... אמר לי, הרב, אני הולך איתו. הוא הולך משתי צידיו, שתי נשים, עם מיני, חצי ערומות. זה רב. צמודות אליו, אחד ממין ואחד משמאל. והוא מגיע למקומות, הוא מוציא מהכיס כיפה מקופלת לשמונה צבע לבן, הוא נראה כמו קרמבו נגוס, והוא רב! אומר לי, הרב, אתה לא מאמין, תקשיבו טוב. הוא עשה ערב בגני התערוכה. מה גני התערוכה? מה אתה... חברת טמפו? כאילו, מה אתה עושה? אתה עושה תצוגה של מכוניות? מה רב לעשה בגני התערוכה? אומר לי, הרב, הוא מחר חול, הוא מחר אבנים, אתה לא מאמין. אומר, הרב, מיליונים! אנשים קונים כמו מטורפים! תגיד לי, רבותיי, אנחנו רציניים. נראה לכם באמת ברדיו, ברשת זו, רשת אחרת, יביאו באמת רב? הרי הרב יצחק יוסף, השם ישמור אותו, שהוא הראשון לציון, בנו של מרן הרב עובדיה, שתמיד חכם עצום. כל, ממש, כל מחמני, כל התורה בידיים שלו. מי שיפתח את הספרים שלו מתעלף. הוא ישב שם ב, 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 לא יודע מה זה היה, זה היה ביום השואה, או שזה היה ביום, או יום הזיכרון לחללי צה"ל. הושיבו אותו שם, ואפילו לא הזכירו אותו, בנט לא אמר, כלום, לא הזכירו אותו, לא שמו עליו בכלל. הרי מזלזלים בכל קדוש ויקר. הם יכולים לכבד קאדי וכומר, והם יזיזו את המדינה, מיליונים הם השתיעו שהגיעו לפה כמרים. הם לא יודעים להעריך כלום. הם בזים לעצמם האנשים האלה. זה אנשים שבזים לעצמם. הם בזים לדת של עצמם. הם בזים למורשת שהם גדלו עליה. הם יורקים על האדמה שהם חיים עליה. זה פשוט מזעזע. הם יורקים על הכותל המערבי ועל ירושלים. הם יורקים על כל קדוש ויקר. אין להם שום קשר לדברים הללו. הם יבואו לתת לנו מוסר, אתם מבינים? ליברמן אמר, הדתיים עושים חילול השם. הם עושים חילול השם שהם לומדים תורה. אתה כולך אחד חילול השם. זה חילול השם בהתגלמותו. הוא כולו חילול שם שמיים אחד גדול. אבל רבותיי, זה לא התחיל מהיום. אני אומר, סתכלו בהיסטוריה. קורח היה איש ענק. חס ושלום לדמות אותו לאנשים האלה. הם אנשים שרצו רוחניות. אבל הם לא הלכו בדרך שצריך ללכת. נכון, אתה רוצה. אבל לבוא לשדוד, לבוא לבוז, לבוא לזלזל בגדול בשביל לזכות במשהו, כאן זה לא ילך. זלזלת בתורה. הוא אומר למשה רבנו שהוא ימציא. שהוא ימציא את המצוות מהראש שלו. אתם יודעים מה זה? לבוא להגיד שמשה רבנו ימציא את המצוות? אתם מכירים את זה, כל שאנחנו חוזרים על זה. בעל התורים, חז"ל שאומרים, למה נסמכה פרשת קורח לפרשת ציצית? סוף פרשה קודמת, ועשו להם ציצית. מה הסמיכות? קורח לקח, בא למשה רבנו, והביא את ראשי הסנהדראות עם, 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 עם ציציות, ואמר לו, תגיד לי, תן לי שיקולת חלת, צריכה ציצית או לא צריכה ציצית? אמר לו, צריך. אמר לו, אתה רואה, אתה מדבר דברים, השם ירחם עליך, המצאת את זה מהראש שלך. תגיד לי, אם חוט אחד חלת פותר בגד שלם, איך תן לי שיקולת חלת, צריכה ציצית? סימן שזה המצאת מהראש, תקשיבו טוב. ואם את זה המצאת מהראש, אז כל המצוות שאמרת המצאת מהראש. אתם יודעים איזה כפירה זה, פחד? מה, לאן הלכת? לאן אתה הלכת עם המחלוקת שלך? למה יחלק לבך? לאן הלכת? מה השתגעת? מה קרה לך, בן אדם? וכשמשה, חז"ל אומרים, אין מחזיקים במחלוקת, לומדים עם משה רבנו. משה רבנו קם ללכת אליהם. גדול הדור צריך ללכת אליכם. לאיך הוא מפה? הוא הולך אליהם מכאן שלא מחזיקים במחלוקת. מה זה לא מחזיקים במחלוקת? לא נותנים איזה יד. משה רבנו בא לדבר איתם, הם לא מוכנים לבוא. הם לא מוכנים לדבר. הם לא מוכנים לשבת. הכל בדרך של היתנות. זה השיטה הייתה. וזו השיטה נשארה לדורות. מי שרוצה להישאר בשקר שלו, לא מוכן לשבת מול זה שמדבר אמת. כי הוא יודע שהוא יכריע אותו. מה השיטה? ליצנות. עושים הצגות, כל מיני הצגות. עשו קורח, כתוב במדרש, הוא עשה כל מיני הצגות, איך משה רבנו ואהרון עושקים את העם, חס ושלום. וזהו, זה האג'נדה שלהם. ואנשים הולכים אחריהם כצאן לטבח. אנשים הולכים אחריהם כצאן לטבח. רבותיי, מי שלא מתבונן, מסכן. ומי שמתחיל את הריב, מי שמתחיל את הבלגן, הוא הכי גרוע והכי מסכן. אותה אשתו של קורח שעליה נאמר איוולת,
בידי התרסנו, שזה הייתה אשתו של קורח, חכמות נשים בנתה ביתה אשתו של און בן פלט, ואיבדת בידי התרסנו זה אשתו של קורח. רבותיי, זה מזעזע איך אישה מסוגלת לבוא לבעל שלה ולומר לו, בואי נה, אהרון הכהן עושה חינוך הלווים, חנכו את הלווים לעבוד בבית המקדש. אז נכון, התחלת חינוך הנביאים זה היה פתאום מגלחים את כל השערות בגוף, את הגבות, את הריסים, הכל הכל, את זה. תאר לך כוח חיים זקן עד פה, פתאום גולח. בזמן אין דבר כזה אנשים בלי זקן. זה כל היופי של הבן אדם. גבר בלי זקן זה היה נראה כמו אישה. אין אצלם, כולם עם זקן, אין דבר כזה להתגלח. פתאום אשתו אומרת, אתה נראה כמו דלעת. מי, זה אתה, אתה בטוח? מי עשה לך את זה? במקום שיגיד לה, איך את מדברת? כאחת הנבלות? מה זה מי עשה לך את זה? זה השם אמר למשה רבנו, וככה עשה. מה הוא אומר לה? משה עשה לנו כך. מה? משה עשה לנו? פה קורח התחיל את הטעות שלו. מה זה משה עשה? משה ממציא מהראש שלו? בינף אהרון את הלווים תנופה לפני השם. אתם יודעים מה זה להניף 22 אלף לווים? אחד שמן, אחד בטטה. אתה יודע מה זה לעשות ככה? לעמוד אחד אחרי השני. טק, מרים, מוליך, מביא, מעלה, מוריד, טק, מוליך, מביא. תעשו חשבון 22 אלף. איזה כוח צריך לבן אדם? בלי להפסקה, אחד אחרי השני. היה שם נס שלא נתפס בסכן. גם מבחינת זמן, גם מבחינת כוח, לא יומן כי יסופר. כל הגילה, תשמעי, איזה טקס, איזה מעמד, היה השתבע שמו לעד, איזה קידוש השם, כל הלוויים, ואיזה תנופה, וואו! זה משה עשה לנו. מה? מה אשתו אומרת לו? יופי. תגיד לי, אח שלו, אהרון, גם עשו לו גרם? אמרה לו, מה אתה רואה? בבקשה. עושה עםכם צחוק. את אח שלו, אהרון, גישת כמו קלה, ואתם כמו איזה אבטיחים, כולכם נראים כמו דלעת, כוסה. בבקשה. מה? וקורח בולע את זה. אם קודם לצעוק עליה ולזעזע אותה ולגיד לה איך תדברי כאחת הנבלות, והיא אומרת לו עכשיו איך להמריד את כל העם על קורח, על משה. מה הולך כאן? רבותיי, תדעו לכם, חכמות נשים בנתה ביתה, אבל תדעו לכם, גם בעל צריך להיות קצת עם טיפת שכל בגולגולת. נכון, חכמות נשים בנתה ביתה, אבל אתה תדע איך להגיש דברים לאישה. משוכבת חיקך שמור פתחי פיך, אומר שלמה המלך, שאנשים מספרים לאישה הכל. חמוד שלי, לספר לאישה מותר, תלוי מה. אם אתה מספר לה פלוני עשה לי ופלוני ירד עליי ופלוני צחק עליי בעבודה, דבר ראשון כתבו, כך כתבו ספרים, דבר ראשון אשתך מזלזלת בך כי אחרים מזלזלים בך, אז זה הרגש לך ירד בעיניה. ב' דיברת על לשון הרע. ג' האישה תגרום לך להיות בריב עם אנשים, היא תעשה מזה שריפה. סתום את הפה. לא כל דבר מספרים מאישה. תספר לה דברים טובים. הוא עשה לי, היא עשתה לי, כיסתך, דודה שלה. אשמור, אשמירה לפי מחסום בעוד רשע לנגדי. סתום את הפה. קורח צריך להגיד לאשתו, גברת, היה דבר נפלא. היה קידוש השם, זכינו לקיים את מצוות השם. וואו, איזה יופי. מה הסתכלה אשתו של קורח? חיצוניות. זה הקדושה. בואו נה, קדושה זה זקן. מי אמר לך שקדושה זה זקן? מה ככה? קדושה זה זקן, זה של רבנים, זה קדוש. ומי אמר את זה? תורה. ומי אמר להוריד את הזקן? גם השם. אז תגיד לי, מתי הקדושה הייתה? כשהיה לך זקן, השם אמר, זה היה קדושה. כשהורדת את הזקן והשם אמר, עכשיו זה הקדושה. מה, אני לא מבין. שיש... בואו נשאל שאלה אחרת. אם אני אוכל היום מצה, עשיתי מצווה? לא. אני אוכל מצה בפסח, בלילה סדר, עשיתי מצווה. אם אני אוכל חמץ היום, אני אעבור לסור? לא. אוכל חמץ חס ושלום בפסח, זה קראת. אז מה הדיון? שהשם אמר לעשות זקן, תעשה זקן. שהשם אמר להנזיר, יגדל שערות, יגדל שערות. להוריד את השערות, המצווה שלו הייתה בשער ארוך, עכשיו המצווה שלו שהוא מסיים את הנזירות, להוריד את השערות. עכשיו המצווה לשמור שבת, עכשיו המצווה ללכת ונגמר שבת, יצאה שבת, תעשה פעולות אחרות, אל תעבור על בל תוסיף, לא משנה. תעשה מה שהשם אומר לך, לא מה שאתה חושב שנראה לך. זה אחד הבעיות הכי גדולות, רבותיי, שיהיו בכל הדורות, שכל אחד בא מכניס את השטויות שלו בתוך התורה. לא! עכשיו המצווה לגדל, עכשיו המצווה לגלח. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, אני שואל, שיער ארוך זה קדושה או טומאה? תלוי למי. לנזיר? קדוש יהיה גדל שיער פאה ראשו. השיער שלו נקרא קודש.
כהן שיגדל שיער יותר מ-30 יום ויכנס לעבוד בית המקדש חייב מיטה. מה? תחליט. מה זה תחליט? תלוי כל אחד, בעניינו. אין רצפט קבוע. שאל אתכם שאלה, אני יכול לתת לכל אחד את אותו כדור? אחד סובד מלחץ דם, אני אתן לו כדור שמעלה לחץ דם. פתאום אתה תשמע, איפה הוא? התבוצץ. אחד סובד מלחץ דם נמוך, נתתי לו כדור להוריד לחץ דם. פתאום אתה רואה? מה קרה? נגמרנו הלחץ. נשאר רק דם. אין כלום. מה? מה זה משנה? משנה, זה צריך כך, זה צריך כך. אני יכול לתת את אותו דם לכל סוג בני האדם? זה יש לו פלוס, יש לו מינוס, יש לו ABCD, אני יודע מה יש לו בפנים. יש לו בפנים, אני יודע, אורגן יש לו בפנים. מה אני יודע מהחיים שלי? אז כל אחד, אין רצפטים קבועים. מה הדבר הזה? שאנשים מחליטים בדעתם, זה קדושה או זה תומה, מתי שהשם יחליט? אותו דבר בדיוק רבותה יכול להיות קדושה, אותו דבר יכול להיות טומאה. איפה ראינו את זה? מה הפלא שזה בדיוק פרשה אחרי? לא הרבה רחוק, פרשה אחרי. זאת חוקת התורה. תגידו לי רבותיי, פרה מתארת מאים או מתמאה תיאורים? שתיהם אמת. אני לא מבין מה זה הפרה הזאת. היא גורמת לטהרה או לטומאה? סתום את הפה שלך. שהשם יחליט שזה מתאר, זה מתאר? מתמא, מתמא. אז אני לא מבין כלום. יופי. הגענו למצב טוב, שאתה לא מבין. שאתה תבין, שאתה לא מבין, הכל בסדר. כל הצרות מתחילות מכל המביני דבר. אתם מכירים את זה? מקורות יודעי דבר שאינם יודעים שום דבר. אתם מכירים אותם? זה מקורות יודעי דבר אמרו. מי זה מקורות יודעי דבר? קשקוש בלבוש. בלעלם! מה השם אמר? לא מה אני אומר. מה התורה אומרת? לא מה השכל הרקוב שלי אומר. לי יש שכל רקוב. לי יש שכל גשמי של העולם הזה. גשמי לא מבין רוח. כשם שאדם לא יכול לראות בלילה בראייה של העיניים שלו, הוא לא רואה, אולי זה באמת רמז במצווה ציצית שהייתה שם. הם הביאו ציציות. ציצית בלילה פטורה, בגד בלילה פטור מציצית. כוח באמת היה פטור בציצית, כי הוא היה בתוך חושך, בלילה. הוא לא רואה כלום. העיניים שלו נסתמו. פיקח שפיקח היה עינו, מה ראתה עינו לשטות זו? פיקח היה. כל הצרה שלו הייתה בגלל שהיה פיקח. תפסיק להיות פיקח. אל תהיה פיקח. תהיה חכם. פיקח היה. אוי ואבוי מפיקחות כזו. רבותיי, אם אנחנו נבין, אני אומר לכם, היסוד של כל התורה כולה, התכלית של ההבנה הכי גדולה היא, רבותיי, שנבין שאנחנו לא מבינים. תכלית הידיעה היא שלא נדע. תכלית הידיעה שתדע, גם שאתה יודע, אתה עדיין לא יודע כלום. שלמה המלך עם כל חוכמתו, הרי אפשר לתאר, ויחכם מחלקול ומדרדה ומאמן האזרחי. מי זה חלקול? זה יוסף שחלקל את כולם. האמן האזרחי זה אברהם אבינו. דרדה זה דור דעה. את כולם הוא עבר. את כל בני מחול. מי זה בני מחול שנמחל להם חטא העגל? זה כל... הלו! את מי הוא לא עבר? ועליו נאמר, אמרתי, יחכמה והיא רחוקה ממני. תשמע כמה שאני חכם, אני לא מבין כלום בפרה אדומה. נו, אז רוק את הכיפה. זוב, נו, אני לא מבין, אז מה? נו, אני לא מבין מי יכול להבין, אז זוב, אין בזה שכן. הבין שלמה מצוין, נכון? אני לא מבין. אבל אני יודע שכמה שאני רחם, אני עדיין אפילו לא קליפת השום. יש בורא עולם, והוא יודע את הטעם. והסוד של התורה זה לא רק מה שמבינים עושים. מתחילים לעבוד את השם, מבינים שאני צריך לעשות את מה שהשם אומר, לא בגלל שאני מבין, בגלל שהשם אמר. אם אתה עושה בגלל שאתה מבין, אתה לא עובד את השם, אתה עובד את עצמך. חוקה חקקתי, זה רק עזרתי בין חרישות לאחריה. תקשיב טוב. האוזניים שלך היו קרויות לשמוע דברי חכמים ודברי התורה. אבל אל תפרש, תפרש בהם פירושים של הבל ודופי. תחיה את התורה בגלל שהשם ציווה. לא בגלל שאתה מבין. וואו, איזה יופי. וואו, זה מצוין. איך אמר מישהו פעם? מה שלומך היום? ברוך השם! מחורת מה שלומך? היום לא כל כך ברוך השם. טופש. תגיד, אתה נפלת על השכל שלך. אתה מבין, אם השם אצלו זה משהו שהוא כזה, כן, הוא עושה לי טוב, אז זה... מה זה? מה אתה משוגע? מה, איך הייתה הסוגיה היום? וואלה, פצצה, איזה לימוד. והיום? עזוב, יש פה מלא דברים שעזוב, עזוב, לא מקובל עליי. אח שלי, סתובב שאני אתן לך בעיטה ואני אביא אותך החוצה. אל תקרא, אני תשאר פה בכלל. אתה כופר, אין לך מה לעשות בית מדרש. אתה לא מקובל עליו, שמעתם? וואה! מה יעשה רב שמעון שהוא לא קיבל את מה שהוא אמר? לא יודע מה רב שמעון יעשה לכם את האמת. אתה יודע מה הוא יעשה? הוא ישרוף אותו, זה מה שהוא יעשה. אתה מטומטם. לא מקובל עליך, למה מי אתה בכלל? מה אתה מבין מהחיים שלך? סוגיה לקרוא אתה לא יודע.
גמרה פשוטה, אני אתן לך, אתה נעלם בה. אתה בא לספר לי סיפורים, לא מקובל, כן מקובל. מה, נהיית לי צנזור? מה, נהיה לי פה תקופה של ששרפו את התלמוד, שבאו גויים להגיד, תשמע, כתבו ככה, כתבו ככה, למה כתבו ככה? אתה שומע, היום אנשים חצופים, חצופים בתוך הכנסת, איך הם מדברים על התורה, על השם ועל משיכו? מי אתה? מי את? גוז'נסקי, גיהנומסקי, מי אתם? חתיכת מטומטמים, אנשים נבערים מדעת, חוץ מכיסא וכבוד, ולבנות לבית שלכם ב-50 מיליון כל אחד, מעניין אתכם עוד משהו מסביב? אתם יודעים מה זה תורה? נכנסתם פעם לבית כנסת באמת להתפלל? יש לכם קשר לדעת? אתם קשורים למוסלמים, אתם קשורים אני יודע מה, לכל הגיהנם של העולם הזה. אז אתה בא להטיף לי מוסר, אמא שלי, אמא שלך, איפה גדלה? כולם שם, הרי ההורים של ההורים שלהם, בסוף זה יהדות. מי יקם, מי יקם את הדרך? כל המשנה ידוע לתחתונה. מי שמשנה ידוע לתחתונה, מי שינה? אנחנו אותם. בן גוריון קיבל את זה. בן גוריון. אני אומר לכם, בן גוריון, אנשים האלה שהקימו את המדינה, הם היו השם ירחם, ישמור ויציל. איזה אנשים, השם ירחם. כשאתה שומע, אני אומר לכם, אני אתן לכם לשמוע הרצאה של בן גוריון, אין פה אחד מכם, אם הוא לא מכיר את הקול שלו, ולא אומר לי, תשמע, זה מרצה בכיר בערכים. זה רב גדול, זה ראש ישיבה. פסוקי, מאמרי חזל, אתם נופלים. וזה בן גוריון. אני אומר לכם, בן גוריון, אני שומע היום את לפיד, הוא היה קורא אותו. אמרו, לך מפה, לך! הם בעצמם לא דמיינו שהמדינה הזאת תגיע לכזה שפל. הם לא דמיינו, הם האמינו שיהיו חילונים, חשבו שזה שר ככה. אנשים לא מבינים. כשיורדים, אין בזה כללים. יש כללים בירידה. שלמה המלך אומר, אורח חיים למעלה למשכיל, למען סור משאול מטה. אורח חיים למעלה למשכיל. מי שמשכיל, אורח חיים, הדרך חיים שלו היא תמיד למעלה. תמיד לכיוון עולם הבא, לנסוק. למה? למען סור משאול מטה. תראה, אם אתה לא עולה מעלה מעלה, כמו אדם עומד בעלייה עם האוטו, לא תיתן גז, אתה תיסע אחורה, אין מה לעשות. פה חייבים לתת גז. העולם הזה עומד ככה. לא תעלה? תראה. אני אשאל אתכם שאלה. אם מישהו עכשיו עומד מול תאום, והוא מדרדר לתאום, הוא יכול להגיד לך, תשמע, אני יורד לתאום עכשיו, אני מתכנן לעצר פה. מה, מה? אני מתכנן לעצר פה בהתחלה. זה הרי יהיה בדיחה שיכתבו אותה בבזוקה. זה מטומטם לגמרי, רציני מאוד. מה, אתה יכול לתכנן איפה טיפול? הרי הדרדור זה ככה, מי יודע, לא מגיע לסוף הארץ שנעשה איברים וברים, שעיר לעזאזל. אתה יכול להגיד לי איפה תעצור? רבותה, הם תכננו, ואני בטוח בזה, שהם תכננו שהחילוניות תעצר באיזה מקום. מה? יש גבול לטמטום? הרי אין היגיון בשיגעון. איזה הטמטום הולך... רבותיי, אתם לא מבינים, אני אומר לכם, אנחנו לא מבינים עד כמה העולם הזה מתרסק לנו בתוך הידיים. אני לפני שבוע נסעתי עם הישיבה לים. נסענו לים ביום, כמדומני רביעי שעבר, כן. נסענו לים, בהרצליה. בחזור, יש בניין של הייטק, לא זוכר של מי הוא, אינטל, לא זוכר איזה שם. שם הבניין מפלצת, רבותיי, כל הבניין, מלמעלה עד למטה, לרוחב, זה בניין רחב, כל הרוחב של הבניין סמל של מצד הגאווה. מה מסמל של מצד הגאווה? כל צבעי הקשת. הם צודקים. תראו כמה זה מדויק. קשת, מה זה קשת מסמל את המבול? עכשיו תבין מה זה דור המבול. בדיוק, הם שייכים לשם. מה? מה כל כך טוב במטורפים הללו? רצו לעשות בנתיבות, עיר של חרדים, לעשות מצד הגאווה. היה שם מלחמת עולם וביטלו אותה. טוב שלא עשו עוד בבני ברק. בירושלים הם עושים, בכל חורם עושים. מה הגאווה? על מה אתה מתגאה? מילא לצתום את הפשר ולך הצידה. ותראו בפתח תקווה כניסה, שלט גדול, כולנו שווים, כולנו אוהבים, כולנו אוהבות, אוהבים. מי כולנו אוהבים? את מי אתם אוהבים? אותי מישהו אוהב שאני הולך ברחוב? דוס. יום אחד הייתי בחנות, אני לא אשכח את זה. חנות. נכנסתי לחנות, הייתי בעיר, הלכתי לסדר משהו עם ה... הייתי צריך לסדר משהו, אז נכנסתי שם לחנות של תבלינים וכל מיני פיצוחים וכאלה, חנות טבע כזאת. זה היה בתקופת הקורונה, ואני עם מסכה, הכל בסדר. מה זה אחד? שקל עליי ככה, כאילו אני עבם. איך שעמדתי בקופה הוא עשה ככה. טוב שהוא לא הביא מטר המטומטם הזה.
משה ככה, משה לי ככה. אמרתי למחר שלנו, תגיד לי, זה... הוא מתוך האוזון או מחוץ לאוזון? זה משהו מאוזן? תגיד לי, מה זה הדפוק הזה? אז מישהו אומר לי, כבוד הרב, אני מתפלא עליך. אתה רב, לא? תגידו, נו. מה אתה מתייחס בכלל לטמבל הזה? מה? אמרתי לה, אני אגיד לך, אני לא מתייחס אליו, לא כואב לי מה שהוא עושה. כואב לי במה הרעילו את הטמבל הזה. מה? למה על הערבים אנשים עומדים לידם? בואי נראה, יכול להתפוצץ עליך. איזה התפוצץ? אתה בחבר. הכל בסדר. אתם ראיתם פעם חרדים התפוצץ? לא, ברוך השם לא. הכל בסדר. לא, זה בודדים, זה ערבים, אתה שכללות ובחרדים. כולם גנבים. כולם שרלטנים, כולם מלוקות, כולם... למה? אתם יודעים כמה חרדים עובדים, אתם יודעים כמה עשו צבא? אתם יודעים כמה, וגם אלה שלא עושים צבא, זה סיבה לשנוא אותם, אתם יודעים כמה חילונים לא עשו צבא? בואו נתחיל מזה. כמה חילונים לא עושים צבא? וכמה כאלה שעושים צבא, הם רק מבזבזים למדינת הכסף. מה אתה עשית צבא? אחד בא אליי, עשית צבא? אתה לא יודע, אתה? אני בטח, מה היית? רסר ממטרות. אבל, לך הביתה, לך. למי עזרת? מה היית בשלישות? אכלת אגוזי וחזרת הביתה? הוא עשה 8-16, 9-17, 30-86. אני נמצא יומיים בצבא, הוא הולך שנתיים. עשיתי צבא, על מי אתה מסתלבט? אבל אתה, על מי אנשים מסתלבט? זה משגע לי את המוח. על מי אתה משקר? מה אתה מבלבל את המוח? מה אתה מקשקש לי בשכל? זה יכול לשגע אותי, ואנשים יגידו לו, כל הכבוד, עשית צבא. אף אחד לא שואל מה עשית. מה עשית? בשקם. מי אתה צוחק? מי כבר באמת נכנס באמת ליחידות מאוחרות? המתנחבלים, אם הם כבר עושים משהו במדינה, אז הם כבר מחבלים. תגידו לי, אנחנו חיים בתוך עולם נורמלי, אני פעם אחת רוצה להבין, אני אומר לך, אני לפעמים יכול להשתגע. זה מטריף לי את השכל, אני מנסה לחשוב, אבל אני טועה. אני אומר לכם שאני טועה. למה? מה אתה חושב במקום שאין מחשבה בכלל? שמה זה לא עובד לפי מחשבה, נשמה. שמה זה עובד לפי מצב הרוח שלהם, שיש להם פשוט, הוא שונא אותך. נקודה. זה לא משנה מה תעשה, לא תעשה. יהיה לך זקב, יהיה לך מלא גמחים לעזרה לציבור. מה שלא תעשה. אין דברים כאלה. אתה תוכפש בכל פינה ובכל מצב אפשרי. כך זה עובד. אז מה? אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אור החיים למעלה למשכיל. אף אחד לא האמין ליד המדינה הזאת ידרדר. ורבותיי, מעודדים לשינוי מין. אתם יודעים שהצבא מסבסד למי שמשנה את המין שלו בהרבה כסף? יש לכם מושג את זה? ים של כסף. מי שרוצה לשנות מין מקבל כסף מהמדינה, כמדומני זה סכום של 18-20 אלף שקל. זה לא גזלה את הקופה. למה לשנות לו תמין? אתם יודעים איזה עבירה זו? כמה מעודדים ילדים בגן, אבא, אבא, אמא, אמא, סבא, סבא, סבתא, סבתא, אני יודע מה? כמה אנשים מתחתנים עם כלבים? היית חתנה עם דולפין? אחד עשתה חתונה, התחתנה עם עצמה. זוכרים את זה? עשתה חתונה, כולם באו. באו לחתונה, ערוכים. והתחתנה עם עצמה, כי לא מצא חתן. אז אמרה, הרי אני מקודשת לי. כולם אמרו כוללו, ואכלו, ושתו, והלכו. אני הייתי לוקח אותה בתור גלי שפוז. בוא נה, האישה הזאת חייבת בדיקה. משהו פה דפוק. נה, היית חתנה עם דולפין. באיזה עולם אנחנו חיים? תשמעו סיפור. אתמול סיפר לי זה שכן, עמדו לי הצערות. אמר לי, רב תקשיב, בארצות הברית מאוד מעודדים על שינוי מין. אומר לי, היה סיפור, ילד בן 14. הלך ועשה שינוי מין. זה היה לחזור, אין. מבינים, כן? זה חותכים, הכל, אין כלום. הבן אדם אחרי שנה אומר, אני מתחרט שעשיתי את זה. טוב, בוא נדביק לך. הלו! ביי! הלך לו החיים! אתם מבינים באיזה עולם מטומטם אנחנו חיים? איזה עולם מטורף! אין לו חיים, זהו, הלך הבן אדם. זה נהיה אישה, זאת נהיית גבר. סלח לי, אתה או אתם, או אתם ביחד. מי אתם? אתה לא מבין עם מי אתה מדבר בכלל. למה? יש לו מחלוקת עם הקדוש ברוך הוא, מה פתאום בראת אותי איש, רציתי להיות אישה. אם השם עשה אותך איש, אתה צריך להיות איש. אם השם עשה אותך אישה, צריך להיות אישה. ת,
תיקח את מה שקיבלת, טיפש. איי, רבותיי, קורח לא ידע לקבל את מה שנתנו לו. הוא לא ידע להעריך את המתנה שהוא קיבל. המעט מכם כבדיל אלוהי ישראל אתכם, מעדת ישראל, תגיד לי. הגעת לקטע פתאום, שאתה לא מקבל מה שאתה רוצה, אז אתה מתכפר על כל התורה? לא אתה מתכפר רק עליי, על התורה כולה. ניצו האנשים האלה את השם, אומר משה רבנו. ניצו את השם, זה משהו נורא והיום. הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא שאדמה תפתח את הפה שלה. ותבלע אותם ואת כל אשר להם. וכך קורה. רבותיי, לא נשאר מהם כלום. אשתו של און בן פדת, יש לה שכל. היא חכמת נשים. אשתו של קורח מתסכלת חיצוניות. הוא, אין לו זקן, אין לו זה. מה את רוצה? זה מה שהשם אמר. אז זה היא ממרידה ומחריבה את כל העולם. זקן גודל. עוד שבועיים בעלך יהיה עם זקן ושערות חזרה. אבל מה שבעלך יאבד עכשיו לא יחזור לעולם. מה שאת ובעלך ומה שאתם מאבדים היום לכולם, את התורה, את המצוות, את הקשר עם הבורא, וכולם יבלעו באדמה, זה איבדת לכולם הכל, בגלל שטות של רגע. תחשבו על זה. רבותיי, אתם יודעים כמה פעמים אנחנו מוכנים לאבד את החיים שלנו בשביל שטות שאין בה שום היגיון. אנחנו משחקים אותה כאילו אנחנו אנשי החופש והאמת. זה כל מה שקורה עכשיו בתוך הממשלה. פעם הבא אליי מישהו, תקשיבו אותו. בן אדם מטורף, מטורף, אחד מרמלה משוגע על כל המוח. הוא היה בא אליי לשיעורים, הוא השתנה ברמות על. הוא התחזק והכל, אבל האטרף שיש לו במוח, תמיד הוא היה איתו. אני מישהו עושה איתו משהו שלא מתאים, הוא מעלים אותו. אנשים יותר מפחדים ממנו. אדם משוגע, אני אומר לכם, מישהו עושה איתו משהו, הוא מוצא... לא כדאי. יום אחד הוא בא אליי, תקשיבו לי טוב. תקשיבו מה שמצפה לכם. אני יוצא החוצה. אחרי השוב אני רוצה לדבר איתך, אמרתי לו מה קרה? מה היא תקשיב טוב? שלא היו לו אישה ושלושה ילדים. אמר לי רב, אשתי דיברה איתי בבית וקהילה את אבא שלי ואת אמא שלי וזה בא לי עד פה. אני רק מודיע לך, אני הלילה הולך להרוג אותה ואת הילדים. אני מסתכל עליו, אמרו שני, הוא הולך להרוג אותם, חבר'ה, אם אני לא עוצר אותו, הוא הורג אותם. אמר לו, עכשיו אני בפנים בוער, כולי עצבים, אבל אסור. חייב להיות רגוע. אז אני אומר לו, טוב, ומה תרוויח מזה? מה שאת אומרת? היא דיברה על אבא שלי ואמא שלי. אוקיי. זאת אומרת, אתה מפי שיטתך, מחר בבוקר אבא שלך יקום, יראה שקלתו ושלושת נכדיו מתו ויגיד, פשש, איזה גבר הבן שלי. איך הוא שמר על הכבוד של אבא שלו? פשוט הרג אותם כי הם דיברו עליי. אמרתי לו, כן? או לא? או שאבא שלך מחר בבוקר יקום ויראה את הבן שלו נכנס לכלא למאסר עולם, יהיה בהלוויה של שלושת נכדיו וקלתו, וכולם יבוזו לו, איזה בן מנובל, איך גידלת דבר כזה. האם אבא שלך יתבזה בביזיון הכי גדול? מה אתה אומר? אתם לא מאמינים רבותיי, כאילו גיליתי לו את אמריקה. אני לא מאמין. וואלה אתה צודק. וואלה לא משתלם. מה? היה אתה מטומטם? כאילו מה חשבת? הוא חשב שבאמת יעני מחר רבה כפרה עליך, איזה יופי, חרגת אותם. היית צריך לטחון אותם אבל. למה לא חתכת אותם? זה עושה שושי לפחות. אתם מאמינים לי, רבותיי, שאני צריך להגיד דבר, הרי זה ילד מפגר אומר דבר שאני אמרתי. מה חשבת? שמחר הבוקר כאילו אבא שלך יגיד, וואלה, אני אומר לך, יש לי בן, אין דבר כזה, כבוד המשפחה אצלו, זה הדבר הכי... תגיד לי, מה אתה מפגר? אתה חולה נפש? אתה בסדר? רבותיי, אתם לא מאמינים, הוא עמד עמום, הוא אומר, אני לא מבין, הרב, תסביר לי איך לא חשבתי על זה. אני אגיד לך את האמת, אתה בכלל לא חשבת. אתה לא משתמש בשכל, אתה יודע מה השתמשת? רק בבטן, מהבטן דיברת, מהרגש. ככה אתה שומר על כבוד של אבא שלך? אבא שלך יסנה אותך כל החיים, הוא לא יבוא לבקר אותך בחיים בכלא. הוא יירק עליך, שהרגת את הנכדים שלו. הוא יירק לך על הפרצוף שלך. הוא יהיה השונא הכי גדול שלך, טיפש. אנשים מנסים להרוויח לפעמים משהו, ויש להם אג'נדה, ואתה שומע אותם, אתה מדבר איתו, אם יש לו, הוא היה לו שכל, זאת אומרת, הוא בן אדם ששואל. הוא שמע תשובה, אני לא מאמין. רבותיי, תדעו לכם, כל הוויכוחים בעולם, אם היו נגמרים עם דיון ועם דיבור, כמו שהוא היה חכם לפחות לדעת להקשיב, הוא היה גבר, הוא לא פחד, הוא אומר את האמת בפרצוף. אתה יודע מה זה לבוא להגיד לרב דבר כזה? זה צריך למשוגע. לא מדבר, חופשי, הוא היה מספר לי הכל. רבותיי, אתם לא יודעים כמה דברים כאלה יש בעולם. אין לכם מושג כמה. הנה, שיהיה בריציון, זוכר, אם אני מדבר על זה,
אז הוא זוכר, אני אספר לכם סיפור, אתם לא מאמינים. בזמנו, היה פה מישהו ביהוד, עד היום אני בקשר איתו, אין דברים כאלה, נשמה, אין דברים כאלה. אבל הוא היה מטורף הכל אמר. יום אחד, ציון בא אליי, אומר לי, הרב, אתה שומע? הרב ציון מספר לי, שומע, זה, אחד זה וזה, קוראים לו, לא משנה, נקרא לו משה, הוא נדלק על אשתו, השתגע עליה. אמרת לו, מה קרה? אומר, לא יודע, הוא כל יום אומר שהיא מדברת בטלפון, וכשהוא מגיע עם חבת הטלפון. מה יש לה מישהו? הוא רוצה ללכת להוריד אותה. הוא רוצה להוריד אותה. אתה יודע מה? מה קרה שם? בקיצור, רבותיי, דיבורים, ציפורים, עצבים, הבן אדם בא לפה, דיברתי איתו, אמרתי לו, תקשיב טוב. לך הביתה. היום אתה הולך, קונה זר פרחים יפה וביא לי שתך מתנה. אבל יד הקבר אני אשים לזר פרחים, אם אתה רוצה. אמרתי לו, אתה שמעת מה אני אמרתי לך? היום אתה קונה זר פרחים. אמר לי, איך. והנה, אני אומר לך, היא בוגדת. אמרתי לו, שטויות ואבנים, אין שום דבר. אני אומר לך, לך. הרב, אתה בטוח? בטוח, לך. מה התברר, רבותה? הוביל לזר פרחים, הוא צריך להרוג אותה. הוביל לזר פרחים, מה מתברר? מה היא דיברה בטלפון בשקט? היא תכננה עם המשפחה שלו מסיבת הפתעה בשבילו ליום הולדת. והוא רוצה להרוג אותה ביום הולדת. זה המתנה. אתם מבינים מה הולך בעולם שלנו? תראו איזה קצרים אנשים. לאן הלכת? איפה ידבר לך המוח? אז דיברו בשקט, רוצים, מי יודע מה רוצים לעשות? ישר, הסרטים שלו במוח עפים על כנפי הדמיון, והיא בוגדת, איפה הלכת, בן אדם? לאן? רבותיי, דעו לכם, אם אין שכל של תורה, העצות הכי תופל שמתרוצצות ברחוב בין אנשים, כן, מלך שלך ככה, תעשי לו ככה. זה רחוב של נשים שרואות מלא זבל, סרטים של כל מיני בגידות, כל מיני שטויות. אני אמרתי לכם, יום אחד פגשתי מישהו, אני אומר לו, תגיד לי, שנים היה בא לשיעור כמו בלדום, כל יום חמישי. אין, לא מטר. אחד אומר, תגיד לי, איפה אתה? אני לא יכול לבוא. אמרתי לו, למה? אשתי לא מרשה לי, מה קרה? אומר לי, יש טלנובלה. אמרתי, מה זה טלנובלה? מה זה שם? אמרתי לו, מה זה? הוא אומר, סדרה בספרדית. אמרו לי, נו, מה מראים שם? אומר לי, האי והאי, והיא בוגדת באו, והם בוגד באו, וכולם בוגדים. זה מה שאשתך רואה? מה אתה רוצה שאלה במוח? נו, מתי גם אני אזכה לבגוד בסייעת הדשמאיה? כל היום עם אותו מדרוב. וואלה, גם אני צריך לפתוח את העיניים. תראה איזה יופי. ובשביל זה לא בא לשיום, בשביל שאשתו תתחזק, אתם מבינים? אתם יודעים איזה עולם אני מדבר איתכם? ואתם מתפלאים אחר כך ואנשים רואים סרטים והוא תסריט של הסרט, רץ לו בראש. מה אתם מצפים שיקרה בעולם? אם אנחנו נדע רבותיי שתורה זה אור, זה לא סרט. ברחוב חיים בסרט, מדליקים להם את האור, כל החושך נמוג והסרט איננו. התורה מוציאה אותנו מסרטים ואותנו לחשוב נכון. תתחיל לחשוב נכון בן אדם. תפסיק עם הדמיונות שלך ועם השטויות שלך. תתחיל לחשוב נכון. קורח לא רצה להקשיב למשה, אם הוא היה מקשיב רבותיי, זה היה נגמר ביקוח הזה באיבו. הוא לא רצה לשמוע. מי שלא רוצה לשמוע, מסכן. אוזן שומעת תוכחת חיים. תראו איך קוראים לתוכחת? חיים. תוכחה זה חיים. שטויות אנשים עושים, שטויות, בלי טעם לריח. אתה יושב עם הרב בשנייה ומפוגג לך את זה, מראה לך, בוא הנה, אתה לא נורמלי, ואתה עומד, אתה אומר, בוא הנה, איך אני לא ראיתי את זה? מי שנמצא בתוך תמונה לא רואה. מי שמהצד רואה הרבה יותר טוב. בפרט אם זה רב, שיש לו סייעתא דשמיא, הוא רואה הרבה יותר טוב. תראו שתיים, משחקים שש בש, דמקה, שחמט, לא משנה מה. שתיהם שחקנים אלופים. בצד יושב אחד, אפילו לא טירון, בסדר? הוא לא יודע לשחק. שימו לב, אחד עשה מהלך וזה מהצד שהוא בקושי יודע לשחק והם שתיהם אלופים, אומר אל תלך לשם ישר מה שאני צועק, אל תערב! בעיניו, הוא לא יודע לשחק. אתם יודעים מה הוא רואה? זה מהצד רואה הרבה יותר טוב מאלה שבתוך, שאתה בתוך משחק אתה שקוע, אתה לא שם לב מה אתה רואה. מי שמהצד תמיד רואה הכי פשוט. אתה לא מבין, בעיניו, אם אתה לא בעיניו, תאכל, אתה חייב לאכול, אתה לא אוכל זה, איך הוא רואה זה והוא לא רואה? אתה בתוך התמונה. מהצד רואים אחרת. תורה נותנת לך ידידי כוח לשפוט, כוח שכל ישר, שכל טוב לכל עושיהם. לכן, אנחנו צריכים רבותיי להתחזק בדברים הללו. ולדעת, אין לנו שיעור אלא התורה הזאת.
אין לנו בעולם משהו שיכול להחזיק אותנו וליישר את הדרך שלנו ולתת לנו לחשוב נכון, וגם כשאנחנו לא מבינים וגם כשאנחנו לא חושבים שזה כך וגם כשאנחנו בטוחים ב-100% שזה בדיוק המעשה הנכון לעשות. אח שלי, שלמה המלך אומר ואל בינתך אל תשען, הוא תשועה ברוב יועץ. לך, לך לא להתייעץ עם החיתופלים של הדור, לך לתלמיד חכם, לרב, למישהו מבין עניין, למישהו עם מידות, עם תורה, תקשיב ואתה תראה, וואו, איזה יופי. בעולם מזכה אותנו בעזרת השם באמת ללכת בדרך ישרה, תרחק מהמחלוקת, להתרחק מהשקר, לעבוד את הקדוש ברוך הוא בתמימות, באהבה, לעבוד אותו לא כשאני מבין אותו, לעבוד אותו שאני לא מבין. אני לא עובד כי אני מבין, אני מבין שצריך לעבוד, זה כן. אז כן, לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.